אני מאוד שמחה על כל מי שבא, וזה כיף שיש אנשים שאכפת להם, שלא סתם מתעלמים מהאירוע. כדי שהאימות יהיה באמת דמוקרטי וייתן קול לכל הקולות, בחרנו, כאילו ביקשנו מלירון, שבעיניי הוא עיתון, כאילו העיתונאי הכי בכיר פה בכללה, איש תקשורת ניטרלי, להנחות את האירוע. הוא יסביר מה הולך להיות ומה הולך לעשות. אנחנו ביקשנו ממנו שבסוף יהיה זמן לשאלות של אנשים פה מהקהל. יהיה הרבה זמן לשאלות. אנחנו ביקשנו ממנו שבסוף יהיה זמן לשאלות של אנשים פה מהקהל. עכשיו 1:15, ב-2:15 אנחנו נסיים את הדיון, כדי שיהיה לכולנו זמן להפסקה לפני השיעור. תודה שבאתם, ובהצלחה למתמודדים. לא, אדם ותמר. תגיד ותמר. איפה אדם? שנייה, נענה לכם על הכל. כל שאלה תקבל תשובה, חברים. סוכר, שנייה, שבועיים. טוב? תראה. שומעים אותי? רק לפני זה. שלום לכולם. רק לפני זה. שלום לכולם. אני רוצה כמה מילים לפני זה. לא, אנשים שואלים למה אני לא עולה, אז אני רוצה שכולם יהיו למה אני לא עולה. אני נותן מענה להכול. כל שאלה שיש. טוב, שלום לכולם. סליחה שנייה, רגע, אני עונה רק לשאלות אינטליגנטיות. מי שהשאלה שלא מספיק אינטליגנטית, תשתדל עכשיו. שלום לכולם, איגוד בחירות באגודה 2012. איתנו נמצאים היום המועמדים משתי הרשימות, תמר מייבאום מיחד, מולדת לתפקיד יו"ר. קודם כל תודה שהגעתם בהמוניכם. לאימות הזה יש חוקים שהמועמדים כאן מכירים אותם, הם הוסברו להם מבעוד מועד, והמתווה הוא כזה. אנחנו נפתח בכרטיסי ביקור שלהם, כל אחד יציג את עצמו, אחרי זה נעבור לשני נושאים מרכזיים שכל מועמד יביא, ושאלות המשך שלי על שניים מהנושאים. אחר כך שאלה זהה לשניהם, נעבור משם לשאלות אישיות יותר, ושאלות סגורות הנוגעות למצע ולעמדות שלהם יגיעו בהמשך. אנחנו נסיים כמובן בשאלות מהקהל באופן חופשי. אז אנחנו נפתח באמת בשלב כרטיסי הביקור. מי אנחנו מתחילים, זוהר? עכשיו אנחנו מתחילים. מי ידבר ראשון? עולה רגע להסביר למה... לפני כל דבר. סגור את הפינה. פאלי זה החצי שקל. פאלי זה לא, פאלי זה מספר. סבבה. פאלי זה מספר. סבבה. פאלי, אתה בוחר, אתה ראשון? בוא תסביר להם שנייה למה זה ככה. כמובן כדי לשמור על איזון, אנחנו רוצים שהדברים יוכרעו בהתחלה. אתה מדבר על זה, נכון? על האם אפשר לדבר? לא, למה אתה מעולה? לגבי השאלות, תכף המועמדים יוכלו שניהם להתייחס לסוגיה הזאת. אל תדאגו, זה לא יתפספס כאן. בואו נמצא שנתחיל. יש לנו הכרעה מי מתחיל? כן, תמר. אני החלטתי שתמר תתחיל. אוקיי, תמר, הנושא הראשון שלך הוא... קדימה, מה הנושא הראשון שלך? את בוחרת. טוב, קוראים לי תמר מייבאום, אני בת 28. נכון. 60 שניות. אני גרה בגונן עם החבר שלי ועם הכלבים והחתולה שלי. אני מאוד אוהבת לעשות עשייה חברתית שמקדמת את העניינים האידיאולוגיים שבאמת נוגעים לי ולנו וחשובים לי. בשנים האחרונות באמת עשיתי הרבה עשייה. ראיתי שאני מאוד אוהבת את זה, מאוד מתחברת לזה, שאני טובה בזה, זה חשוב לי מאוד, זה בוער בעצמותיי. ומבחינתי יו"ר האגודה זה
מקום נוסף בשבילי לעשות את הדברים שאני מאמינה בהם, לא לבד, עם שיתוף פעולה וביחד. אוקיי, קוראים לי סגי מנה, שנה א', עבודה סוציאלית, גר כרגע במושב מרגליות, אני מושב גורן, בגליל המערבי. בכרטיס ביקור שלי, אני אספר על עצמי ככה כמה מילים לפני כן. אני לא פוליטיקאי, אני סך הכל בן אדם שאכפת לו, באמת מכל הלב אכפת לו. הרגשתי שבמשך השנה האחרונה לא היה לי מספיק, לא היה פה מספיק דברים שככה היו צריכים לעשות. וכל הדברים האלה באמת הפריעו לי כל הזמן, ושאלתי את עצמי למה. אני בן אדם שקשה לו בלימודים, אני לקחו למידה דרך אגב, מהגבוהים לא בא להתרפק או זה, שתדעו. גם לא עברתי על השאלונים שלהם, ואני לא הסגנון שלי וזה לא אני. אני בחור פשוט. סגי, 60 שניות זה המוראיות ועברת אותנו. זה מורכב, אני ארוך. תודה. זה המקום להזכיר, זה האמת שכל שאלה כאן יש פרק זמן מתואם בנוגע לתשובה. אנחנו עוברים לשלב הנושאים המרכזיים, ועכשיו, בגלל שתמר התחילה נושא הביקור, סגי התחיל עם הנושא הראשון שהוא בחר להביא לנו היום. הנושא הראשון והמאוד מאוד מרכזי שהתלמיד תשים בראש מעייניה הוא תיווך. מה שקורה באזור שלנו מבחינת תיווך בעיניי זה סדום ועמורה. קיבוצים, בעלי בתים, מקומיים, פשוט מנצלים את מה שקורה פה, משתמשים בזה בצורה מאוד מאוד מנצלת ולא מתחשבת ולא אכפתית. במיוחד שאנחנו חיים באזור פריפריה, שאין עבודה, קשה, לא קל להיות בסטודנט. ואגודת הסטודנטים, כי אכפת לה מהסטודנטים, תבואו, תילחם בקיבוצים, תאחד את הסטודנטים, תילחם בבעלי בתים, אם צריך, תעזור בחוזים. לי יש ניסיון בנדל"ן ובדיור, ואני בקיא בנושא הזה ואני עובד בזה. מזה הרבה שנים. ואיזשהו משרד תיווך כלשהו, לא יודע איך תקראו לזה, שהאגודה הולכת ולעזור ולתת. לכל סטודנט בין 25 אין לו ניסיון בדירות, הוא לא כל כך מתמצא, יכול לפנות לאגודה, לקבל מענה ושירות והסברים על הנושאים האלה, ואם משתלם, ואם לא משתלם, משהו אמיתי כזה מהסטודנטים. וגם קיבוצים, וגם אנחנו הולכים, ואם צריך גם נעלה הלאה וקדימה, ואם צריך לעבור את הקיבוצים, ונגיע מצידי לממשלה ולכנסת, ואני לא יודע לאן, אנחנו צריכים להוזיל פה את המחירים. זה פשוט לא הגיוני שזה מה שקורה פה. סגי, הזמן תם עכשיו. סליחה, לא הבנתי את השאלה. הזמן תם עכשיו. אולי עכשיו. 90 שניות. אבל מה אדם אומר? הנושא הראשון שהיא בחרה להעביר. טוב, אני בחרתי במעורבות סטודנטים. אני חושבת שבשנים האחרונות, אני רק אסביר, לא הייתי חלק מהאגודה, אני נציגת חוג, אבל כמה דברים מאוד מאוד טובים פה, ותשתיות מאוד טובות. כמובן שיש דברים לשפר, אבל יש דברים מאוד טובים שאיתם אנחנו רוצים להמשיך. אחד הדברים זה נציגי חוגים. ואמרנו את זה גם במצע שלנו, ואני חושבת שמעורבות ועשייה ניתנה לנו התשתית מהאגודה, ועכשיו זה בידיים שלנו. אם כל נציג חוג יבוא להיות נציג חוג, לא בשביל לתפוס את הטייטל, אלא כדי לייצג את החוג שלו בצורה הכי טובה, ולהשמיע את הקול של החוג שלו, כבר אנחנו על דרך המלך. אני חושבת שיש פה המון פרויקטים, המון דברים יפים, והסטודנטים לא באים לפה רק כדי ללמוד, הם באים לתת פן נוסף, עוד איזשהו ערך חוץ מהלימודים עצמם, ואני מאמינה שהעשייה שלנו צריכה לבוא לידי ביטוי במקום הזה. הנושא השני שלך, ואחריו גם תבוא שאלת המשך. שאלת המשך? שאלת המשך תהיה מצידי אחרי שתציג את הנושא הבא שלנו זה קווי לילה. קווי לילה זה איזשהו רעיון שלנו, שהוא מאוד מאוד משמעותי, בכך שהחבר'ה שגרים באזור
יוכלו ליהנות מהבילויים ומהחיי לילה שיש פה כל הזמן, מבלי להסתכן או לשתות ולנהוג ודאגות כאלה ואחרות. משהו שהוא יהיה מאוד מאוד מסובסד, משהו שישלב את המכללה עם האגודה, עם אגד, וגם קצת מהסטודנטים, ככל שניתן להוזיל את המחיר, נעשה את זה. חבר'ה, קבוצות של חבר'ה שרוצים ללכת לגושרים, או רוצים ללכת לפטריה, או להנריאטה, או לאן שזה לא יהיה. מיניבוסים או אוטובוסים קטנים או משהו כזה בהתאם לביקוש. יבואו ויעשו את החבר'ה, ואולי זה יתרבן חבר'ה לבלות יותר וליהנות יותר מהחיים שלהם פה בצפון. כי כרגע זה לא קל, זה נושא שגם מאוד מאוד מדובר. הנושא של אלכוהול ונהיגה ודברים כאלה, אנחנו לא רוצים שחבר'ה שלנו יהיו מוגבלים. אז מה, תודה. אני אשאל אותך שאלה בעניין הזה, סגי, אתה התייחסת לרעיון קווי הלילה. אני אצרף לזה ברשותך גם את הרעיון של מתחם הכלבים שאתם משווקים, שמעוניינים להקים במכללה. שני השירותים האלה למעשה מיועדים לקבוצות ספציפיות מבין הסטודנטים. אני רוצה לשאול אותך בהיבט התקציבי, אם תוכל למנות שמות של שני שירותים אחרים של האגודה, שהיית מוותר עליהם כדי להבטיח את מימוש המתחם הזה ואת המימוש של הקווים האלה. קודם כל ניתן לקרימה. לא עברתי על המתווה, אתה נותן לי שאלה כלכלית, נורא בעייתית, מתרשת בעובדות שלא עברתי על המתווה. להיכנס איתך במספרים ולשקלים, קצת כבד עליי, מישהו רוצה לזרוק עגבנייה הוא יכול. אבל אנחנו נגיע לגשר, נחצה אותו, נעשה את החישובים הכלכליים, יש לנו פה אנשי כלכלה פה במכללה, נשתמש בהם, נמצא את הכישורים שלהם. ואני מאמין שיעשה, אני בטוח שיעשה. תודה. תמר, הנושא שלך. אני רציתי לדבר על הקפיטריה. אני יודעת שזה נושא שמאוד כואב לסטודנטים. בחודשים האחרונים החלו תהליכים לראות מה קורה עם הקפיטריה, עם המחירים. אני חושבת שזה יהיה חוסר אחריות לצאת בהצהרות, להגיד לעמוד מחוץ לקפיטריה ולהילחם ולא לתת לאנשים להיכנס. באמת צריך לבוא לזה במקום מאוד מאוד מקצועי ולהבין מה הולך שם. אנחנו צריכים לברר כמה המכללה דורשת על שכירות למי שרוצה לבוא להפעיל את הקפיטריה, כי יכול להיות שהיא דורשת מחירים מאוד גבוהים שנותנים רק לבעלי עסק מאוד מאוד חזקים לזכור פה את הקפיטריה, ואז הם נאלצים לגבות מחירים גבוהים מהסטודנטים, ובעצם יש גם רווח על הסטודנטים. השבוע דיברתי עם יו"ר מכללת ספיר, עשיתי קצת שיעורי בית, רציתי ללמוד את העניין, והם הסבירו לנו על מודל ממש מקסים שיש שם במכללה. באופן כללי, אני לא אעלה בפרטים, אבל שיש איזושהי ועדת הסדה, ויש ישיבה משותפת גם של המכללה וגם של אגודת הסטודנטים, שהם ביחד שמים לעצמם לראות את טובת הסטודנטים במקום הראשון. בגלל זה לא יוצר מצב שלא יקבל את הקפיטריה זכיין, שהוא לא מציע הצעות מספיק אטרקטיביות לסטודנטים. תודה. תודה. בזמן שהמתחרים שלך מאלטרנטיבה הם מבטיחים להיאבק למען הבאת זכיין חדש למקום, ככה הם מבטיחים, את מדברת במצע על לקיחה זכיינית של הקפיטריה על ידי האגודה למעשה. אז בואי נסי רגע להסתכל על הדברים בתור סטודנטית מהצד. האם הפתרון של הענקת הזכיינות לאחת מאותן רשתות שכבר הביאו בחודשים האחרונים מוטיבציה לקחת אותה תחת חסותם, היא לא רעיון שנשמע הרבה יותר פשוט, הרבה יותר מהיר, פחות גם מסוכן כספית לאגודה שאליה את רוצה להעביר את המושכות? הזכיינות שהיא תגיע לאגודה זה תהליך שידרוש כמה שנים, נצטרך לחזק את החברה הכלכלית, להכניס כסף לאגודה, יש המון דרך שצריך לעבוד עד אז גם יש נקודות אופרטיביות, נקודתיות שאפשר לעשות, אם זה סבסוד של מחירי יסוד, אם זה לעשות כן פינות קפה, כי אגודת הסטודנטים היא עמותה רשומה ומותר לנו לעשות פינות קפה ללא מטרות רווח. אני חושבת שעד שזה יקרה צריך להסתכל על העניין הזה מאוד באחריות. השנה היה רק זכיין אחד לקפיטריה, וזה מאוד בעייתי וצריך לבדוק למה, וצריך להתייחס לנושא בשיא הרצינות. לתת הכרזות זה עוד יותר בעייתי וזה חסר אחריות. תודה רבה. השאלה הבאה, חברה חילית, בהתאם להגרלה שהקלטת עכשיו. מבין הרשימות שלכם ניתן למצוא פרצופים אנונימיים יותר ופחות בתחום העשייה במכללה. כמובן שאלתי אליכם היא מה היו הקווים המנחים לפיהם בחרתם את חברי הרשימות שלכם? אנחנו נתחיל איתך, תמר. אוקיי. כשאני ומרב נפגשנו עם הנציגה
נציגי חוגים המיועדים לנו. אמרנו דבר ראשון שאנחנו לא מבטיחות ג'ובים, אנחנו לא מבטיחות כלום, הדבר היחידי שאנחנו מבטיחות זה עבודה קשה, כי אנחנו באמת רוצות הכי טוב בשביל האגודה, ואנחנו רוצות מהנציגי חוגים שלנו שייצגו את החוג שלהם בכבוד, ושכל חוג וחוג יישמע באגודה ובמכללה. אותה שאלה? להתייחס. בכל אופן, האלטרנטיבה בחרה את האנשים שלה מעבר לנציגי חוגים, הסתכלנו קדימה וחשבנו על אנשים שמתאימים למלא תפקיד ולקחת חלק באגודה, וכן חשבנו קדימה, ואם יש מישהו שהוא נראה לי מתאים ושהוא ככה רציתי אותו, לא התביישתי לבוא ולהגיד לו את זה ולהציע, ולא להסתיר את זה שזה לא חלק מהעניין, זה היה. וזה לדעתי לגיטימי, וזה בסדר. מעבר לזה, חיפשנו אנשים באמת רציניים, שיהיו איזשהו מיטה מייצג לכל איזושהי אוכלוסייה במכללה, שאף אחד לא ירגיש שאין לו נציגות, שכולם ירגישו שיש להם איזה זנב באגודה של הסטודנטים, ושהם יוכלו להעלות את כמו בכנסת, שכל אחד יוכל להעלות את הבעיות של האוכלוסייה שהוא מייצג אותה. זה קו מנחה שלנו. תודה רבה. נעבור לשלב השאלות האישיות יותר עליכם כמתמודדים. ואנחנו נתחיל איתך, שגיא. ראש הרשימה שלך, אדם קאופמן, הוא סטודנט שנה ג' שכבר ניסה להתמודד בעבר. למרות שהשם שלו כבר מוכר שנתיים באגודה, אף לא אחד מתוך האגודה נמצא ברשימה העכשווית שלכם כיום. האם לדעתך המצב הזה לא עלול להשאיר בסטודנטים את הרושם שקאופמן חסר יכולת להנהיג או להוביל? והאם העובדה שלו הוא נמצא כאן היום כדי להשיב על השאלה לא עלולה לדעתך לשמש הוכחה בדיוק לטענה הזאת? אני אשמח להשיב על השאלה שלך, כיוון שאני יושב פה, אני אתן לך תשובה מורחבת, רצינית, ואני רוצה לשמוע עוד חלקים מהשאלה, אז תענה לי שוב. אז מה שאני אומר זה כזה דבר. זה היה בחור מאוד מאוד רציני, דיברתי איתו המון פעמים, מכיר אותו טוב. ניסה להתמודד, כשהוא היה פה סמסטר, שזה כבר מראה שלבן אדם אכפת, ושהוא רוצה ויש לו אמביציה ורצון. עכשיו אתה באת והצגת איזה רושם שיש עליו, אני לא יודע מאיפה השגת אותו, אני בוחר גם לא להתייחס אליו, לא יודע מאיפה הוא הגיע הרושם הזה. אדם בחור רציני, יש לו הרבה תומכים במכללה, הרבה אוהבים אותו, הרבה אנשים מכירים אותו. שוב, הרושם הזה אני לא יודע מאיפה הוא. עכשיו, מאידך, אתה רוצה שאני גם מתייחס לשאלה של כולם, לגבי זה שהוא לא היה פה? כאילו צורך. אחרי זה יבוא מהקהל? טוב, נשאיר את זה לאחר כך. לא, תתייחס. איזה אימפולסיביים. הפרעות קשב, מה לא כולם, זה לא רק החלק הקדמי, לא חשבתי. הזמן שלך נגמר כרגע, אתה כבר לא יכול. מה נגמר? הזמן שלך טוב, תמר, השאלה הבאה אלייך. לא קשה לראות שאל הרעיונות של הקמפיין שלך מביאה ערכים סוציאליסטיים, שמאל חברתי, דומים, אם לא זהים ממש לערכים שבשמם את פעלת כיו"ר ואת האופק במכללה. עולה השאלה כיצד את מתכוונת להיות יו"רית של כלל הסטודנטים, אם אפילו חברי הרשימה שלך נמצאים אנשים שמחזיקים בדעות חברתיות כלכליות הפוכות. בכל זאת, הדעות האלה גם לא קיבלו איזשהו ביטוי במוצא. ואני אוסיף לזה, האם לא הוגן יותר מבחינתך פשוט לצאת מהארון בעניין הזה ולהתמודד מטעם תא האופק? מה לא עשית את זה? אוקיי, יצאתי מהארון, בתא האופק, אם מישהו לא יודע את זה עכשיו. ואני לא מתביישת בזה, ואני לא חושבת שזה דבר רע, אני חושבת שזה דבר מבורך. אני באופן כללי מאוד מאמינה בעשייה. אם זה עשייה חברתית, אם זה עשייה פוליטית, אם זה כל דבר. העיקר לעשות. שגיא אמר, אם צריך נרוץ לכנסת, נעשה את זה. הדיור, ההתיישבות, הפריפריה, הדברים שאנחנו מדברים עליהם, זה דברים שאתה צריך להגיע אליהם עם אג'נדה מסוימת. אתה צריך להגיד מה התעודת זהות. יש לנו המון אג'נדה. שנייה, אני אסיים ואז תגיד, בסדר? את קובעת שאין לנו אג'נדה. תן לה לדבר. אני אומרת לכולם שהאג'נדה שלי היא אג'נדה מאוד חברתית. אני חושבת שבאגודת הסטודנטים אני לא נדרשת לענות אם אני בעד חזרה לקווי 67 או מה אני חושבת על האיום האיראני. תודה, בנים אותם. שגיא, אתה סטודנט
שנה א' שמאחוריו גם שנת מכינה, ותלך איתי, אם אני טועה? כן, לא מלא שמכינה מרכז תמיכה. הניסיון שלך להיות צעיר הוא למעשה הניסיון הראשון שלך לבצע פעילות בשדה הסטודנטיאלי מאז שהגעת לכאן. כיצד אתה מתכוון לשכנע את הסטודנטים שבחירה בך היא לא בחירה במועמד חסר כל ניסיון, שאולי עונה מקפריזה של רגע? יש כמה קטע, שיש לי כל כך הרבה דברים להגיד לך, ובאת הזמן, אני ככה... תפסיק לעשות פתיח. אני מנסה נורא לתמצת את זה, לא, אבל הפתיח זה לפני תשובה. אני מנסה נורא לתמצת את זה. תשמע, יש לי ניסיון חיים, אני בן 25, יש לי ניסיון חיים, מישהו רוצה לשמוע עליי, לדבר עליי יותר, לשמוע עליי, ואת הזמן הוא מוזמן לבוא לדבר איתי אחר כך. אני חושב עבדתי המון בחינוך מיוחד, ועשיתי הרבה דברים בחיים שלי, שהם נורא תואמים את העשייה, וגם העבודה שלי, שאני אפילו מתעסק בה עכשיו, היום יום, היא נורא תואמת לעשייה של אגודת הסטודנטים. עכשיו, לא חושב שרק מי שיש לו חלק באגודה, ורק מי יש לו ניסיון באגודה, כי וואלה, יש גם הרבה למלמים באגודה. אז זה שבן אדם היה חלק מהאגודה, זה לא אומר שהוא באמת עשה, אתה מבין? אני עשיתי הרבה דברים בחיים שלי, יש לי הרבה קבלות, יש לי רזומה, מישהו רוצה לשמוע אני אשמח, ויש לי הרבה ניסיון. תודה רבה. תמר, כיצד את מסבירה את העובדה שתלמיד החוג שאת משמשת נציגתו שיושב לידך עכשיו, שגיא מנע מעבודה סוציאלית, הוא בחר לרוץ יחד עם קאופמן בתור סגן, ולא איתך ברשימה שלך, נציגת החוג שלו. מעבר לדיבורים בסביבה המקצועית הקרובה שלך, האם הדבר הזה, הבחירה ששגיא עשה, יכולה ללמד אותנו משהו על יחסי האנוש שלך אולי? כן, יחסי האנוש שלי שאני לא מבטיחה ג'ובים. אני אגיד לך מה. אני לא יודעת להגיד על שגיא, אני מוכנה להעביר בחזרה את השאלה אליו ושהוא יגיד. אני רוצה לציין שתמר היא אחלה, היא מצוינת, היא בחורה מדהימה, מהראש המינורי שהיא עשתה עליי, ומה שזכיתי להכיר אותה, היא אחלה, ואין שום משהו שמעיד על יחסי האנוש שלה. תמר היא אסתר ועל כיפה. עכשיו אני רק אסיים. רוני דיברה על דמוקרטיה, אני חושבת שכל אחד שרואה שהוא רוצה לעזור, לתרום, שיש לו מה להציע, שיבוא, שיתמודד, שיבחר, שיתנדב, זה מבורך. אני מברך. אני אוסיף עוד איזה עניין קטן, שאני חושב שתמר היא מקסימה והיא מצוינת ובאמת, אין לי מילה אחת להגיד. רק אני רוצה לשים דגש על אלטרנטיבה ואני אשים את זה ככה. האלטרנטיבה לא מתכוונת להתעסק בפוליטיקה. לא מעניין אותה פוליטיקה, מעניין את הסטודנטים, אלטרנטיבה שמה את הסטודנטים בראש מעייניה, לא לוקחת שום צד פוליטי, לא מתעסקים עם זה, זה לא שום קשר לזה, אנחנו פשוט מתרחקים מזה כמו יש. זמן תם, תודה רבה. נעבור לשלב הלפני האחרון, שאלות בעניין המצע, העמדות שלכם, נתחיל איתך, שגיא, כמייצגו לצורך העניין של אדם כאן. דיון. ברעיון שנערך בימים האחרונים והתפרסם בשבוע הבא בעורך בתל, ראש הרשימה שלך אמר שהוא לא חושב שהסטודנטים בני המיעוטים מקופחים וכי אין מה לדון בזה. באותו הקשר קאופמן אמר שהאגודה בראשותו לא תנסה לספק צרכים אם זה מגיע מאלמנט או מרקע דתי. האם אנחנו יכולים ללמוד מהדברים האלה? כי בתום הדיונים של רשימת אלטרנטיבה על הסוגיות שדרושות טיפול במכללה מבחינתה, זוהי העמדה הרשמית של הרשימה בעניין בני המיעוטים. האם אתה מזדהה עם הדברים? תשמע, נורא קשה לי לענות, קשה לי להתייחס למחשבות שעלו לאדם, מה הוא בדיוק ניסה להעביר בציטוטים האלה שלך. עכשיו, חוץ מזה, אני גם לא רואה אותם, כאילו באמת, קשה לי, אני לא כל כך יכול להתייחס ולהגיד דברים שאדם התכוון אליהם, ובאיזה שיטה הוא מתכוון, אתה יודע, זה גם איזשהו תמצות, יש את הדברים הקשר. אתם לא עובדים ביחד? סליחה שנייה, יש את הדברים שהוא אמר, הקשר, אני לא יודע בדיוק, על כל השיחה שלו, לא הקשבתי לה. קשה לי נורא לענות על ציטוט כזה, במיוחד שאני לא אדם, נצל. טוב. תודה רבה, טוב. אנחנו עוברים אלייך, תמר עניין. תמר, הנושא הפנים סטודנטיאלי היחיד אולי שצריך בשנתיים האחרונות להקים קול זעקה מצד סטודנטים בלי תמיכה אגודתית הוא מצבו של הקמפוס המערבי. 30 סטודנטים הפגינו בתחילת השנה במחאה על העניין הזה, הם טענו להזנחה של המבנים, המחשוב, הרשת בקמפוס, הציוד שמסופק להם.
למרות זאת, ההמלצה שלכן מתעלם מסוגיית הקמפוס המערבי לחלוטין. כיצד אתן מסבירות, כיצד את מסבירה את החוסר הזה במצע שלך, ומה זה אומר על מידת הקשב שלכן לקולות הסטודנטים? אוקיי, התחלתי להגיד מקודם, נגמר לי הזמן, שיו"ר אגודת סטודנטים הוא לא נדרש לשאלה האם לחלק את ירושלים. זה אגודה של כולם, זה לא בקטע פוליטי אם אנחנו ימין או שמאל, ואגודת הסטודנטים צריך לייצג את כולם. בגלל זה יש איתם גם סטודנטים ערבים ודתיים ומכל סוג שהוא, כי הסטודנטים, הבית של הסטודנטים זה בית של כולם. פשוט נורא שמח. אוקיי, מערבים. יש לנו קואליציה מדהימה של חבר'ה איכותיים ומדהימים מהמערבי, שימי וגיא דרומי ועידו ויונתן ג'ון, יש גם את אוריה וגל שי ועוד חבר'ה, אין לי מקום לכולם. אבל ג'ון שהצטרף אלינו, הוא היה במערב דורש שינוי, והוא עובר את השינוי. שגית, שאלה אחרת עוברת אליך עכשיו. מצד אחד, במצע שלכם אתם מדגישים את החשיבות של מכללת תל חי כמכללה סביבתית. מצד שני, ברעיון כרטיסי החנייה שאתם משווקים בימים האחרונים, כחלק מהקמפיין, אתם למעשה מציעים לייעל, לא לתקן, את המצב הנוכחי שבו סטודנטים מתניידים ברכבים ולא בדרך אחרת כדי להגיע למכללה. בהתחשב בעובדה שהמצב הזה הוא, איך נאמר, אנטי סביבתי, כיצד לדעתך הפתרון שעלול לשמר אותו יסתדר עם ההבטחה לאגודה ירוקה? יופי של שאלה. יש המון טכניקות לדאוג ולסדר את העניין הזה. איזה טכניקות? לצורך העניין, מורשה לשאול שאלות? לצורך העניין, חשבנו לאחד את הטרמפיסטים, ליצור איזשהו משהו שקשור לאגודה ולתת איזשהו דרבון לסטודנטים, לאסוף עוד טרמפיסטים ולגרום להם להגיע בצורה מאוחדת, שתקווה יחסוך ברכבים שמגיעים לקמפוס, יחסוך בחנייה, ופשוט יעשה את זה, כי תשמע, כרגע מגיעים בן אדם אחד בתוך רכב. אנחנו רוצים שסטודנט ירצה פשוט לנסוע עם אוטובוס, שהוא נוסע מפה מקריית שמונה, או משהו כזה, שירצה לנסוע, יהיה לו תגמול, יהיה לו מוטיבציה לבוא ולהעמיס חבר'ה, וזה יהפוך לאיזושהי שגרת יום, וזה יכול להיות גם איזשהו משהו חברתי ונעים ונחמד, שבן אדם נוסע עם רכב, ונוסף את החבר'ה הטובים שלו עם הרכב. ותשמע, כולם יהיו מרוצים, וזה יחסוך הרבה כסף, וגם עם משהו חברתי, ובנחת רעי אפשר להגיד. תודה רבה שגית. תודה רבה. תמר. נזכיר שהאגודה בראשותכם תפעל בשקיפות ובשיתוף פעולה עם הסטודנטים. זה דורש אולי לחזור לרגע לאספה הכללית בחורף, שבה שונתה שיטת הבחירות באגודה, לכזו שלמעשה מונעת מסטודנטים מחוץ לאגודה להגיש מועמדות לתפקידי יו"ר וסיו"ר. אז נגד העניין הזה נשמעה הרבה ביקורת שנומקה בכך שהאספה כונסה ללא פרסום, אפילו בהסתרה. מדוע אני שואל אותה אחת בתור מי שמאמינה בשקיפות? לא התבטאת בנושא הזה, ואני אוסיף, האם שתיקתך בעניין, שואה אולי לעובדה שאת, כאחת שהגיעה מתוך האגודה עצמה, ידעת מראש שהחוק הזה שהתקבל לא ממש מסכן את ההיבחרות שלך, אפילו להפך. זו שאלה מצוינת. בדיוק דיברתי אתמול עם לוי, שבאמת בשנתיים האחרונות כל הזמן מפמפם לנו שקיפות, ואמרתי לו, יש לפעמים דרך לעשות דברים, אבל יש בזה משהו שהוא מאוד נכון. תמיד צריך להישמע כל הביקורתי הזה, לשאול שאלות, ואי אפשר לקחת שום דבר כמובן מאליו. אני לא יודעת מה היה בתחילת השנה, אני לא אדבר בשם האגודה, כי אני לא אגודה, אני רוצה להיות באגודה. מה שאני כן יכולה להגיד, וגם דיברנו על זה בעיתון, שאני מתחייבת לשקיפות מלאה, אני מאמינה בזה, גם שלנו, גם של המכללה, וגם אחד לשני. גם של התקציב? שקיפות מלאה בהכל, אני התחייבתי. תודה רבה. אחת ההבטחות שלכם במצע היא לפעול להקמת גוף של תיווך דירות, הבאת את זה גם לכאן בעניין הזה, גוף שימומן בידי החברה. יש משהו גם שהעשייה שלו התחילה דרך אגב, משהו ש... אוקיי, גוף שימומן בידי החברה הכלכלית של האגודה. מעניין לשאול בהקשר הזה, אם ההבטחה הזאת נאמרה תוך מודעות. חשוב לי להגיד שהגוף הזה... האם ההבטחה הזאת נאמרה תוך מודעות למצב הפיננסי של החברה שברשות האגודה,
שאמורה להקים גוף כזה, ואם כן, מאיפה הוא מגיע הביטחון לשווק את רעיון תיווך הדירות בכל זאת? מכיוון שעוד לא פרסמנו בדיוק איך המנגנון הזה של התיווך יעבוד, אז ראשית אני רוצה להגיד שמשהו מוטיב מאוד מרכזי הוא חיסכון בכסף. והמנגנון הזה יהיה חסכוני נורא ומינימום כסף. אני מאמין שאפשר להשיג דברים ולחסוך בכסף, גם מבלי להוציא כסף. לא רואה סיבה, יש לי כוח כסיור או יו"ר אגודה, אבל לאגודה יש כוח. כוח אומנם שווה כסף, אבל הוא לא כסף. אפשר להשיג דברים בעזרת כוח, כוח פוליטי, כוח של אנשים, כישורים מסוימים. לא בהכרח שהדבר הזה יהיה כלכלי, ואם היא תהיה הוצאה כלכלית, אז היא תהיה מאוד מינורית. תודה רבה. תמר, שאלה הבאה אלייך. כחלק מהקמפיין שלך, את מעלה כמות גדולה יחסית של נושאים שבהם האגודה בראשותך תרצה לטפל, אלא שקפיטריה, למשל, זה עניין שנמצא בידיים של ועדות פנים-מכללתיות, שרק השנה האגודה הודרה מהן, והחלטות בעניין נוהל היציאה לשירותים בזמן הוויתור, שבהם רצית לערוך שינוי, אני מצטט, מתקבלות בכלל במועצה האקדמית העליונה, לכל ועדה שבה קולה שהאגודה לא נספר. האם אין לך חשש שהמצע שלך ייצור מצג שווא, כאילו פתרונות לדברים האלה נמצאים בהישג יד בעוד שבפועל? לא ממש. טוב, עשינו עבודת מחקר מאוד גדולה השנה, עבדתי ביחד עם התאחדות הסטודנטים, כמו שהאגודה צריכה להיות הגב של הסטודנטים, התאחדות הסטודנטים היא הגב של האגודות. בהתאחדות הסטודנטים יש מחלקת מחקר מאוד גדולה, שהיא מראה בעצם איך זה קורה בכל המכללות והאוניברסיטאות האחרות, ומה שאנחנו נדרשים זה בעצם ליישר קו, להראות למכללה איך זה עובד אצלנו, וליישר קו למכללות או למקומות אחרים שבהם זה פועל יותר טוב. עכשיו, אני חושבת שחלק מהעניין של השקיפות שאני מדברת עליו, זה שקיפות שאנחנו נדרוש מאוד מאוד ברור וברור מהמכללה, שאנחנו כן מתכוונים להיות בוועדות האלה, שזאת זכותנו המלאה, ושזה המקום שלנו כסטודנטים, שאנחנו והמכללה עובדים ביחד בשביל המקום הזה. תודה רבה. שאלה אחרונה ממני ושגיא, שאלה אחרונה אליך. שאלה נוספת בעניין הסביבתי, למעשה, הפלייר שאתם מפיצים בימים האחרונים מבטיח למנות רכז מטעמכם, שידאג לכינוס של כנסים במכללה, ברוח הנושא הירוק. באופן כביכול, אולי פרדוקסלי, את הפלייר הזה אפשר למצוא היה בימים האחרונים מפוזר בסביבת המכללה ביד רחבה. מה זה מעניין? מה? נחזור לשאלה? כן, בוודאי, יש להם משהו פלייר לתת לי. אז הבנתי את השאלה. מה תסביר לאלה מבין הסטודנטים שאולי התבלבלו לרגע בנוגע למידת המחויבות הירוקה שלכם? פלייר הזה מעבר... זה שובר לפיצה, זה לא... או, אהבתי, זה נורא. פלייר הזה מעבר לזה שהוא שובר ואיזשהו משהו שהוא מדבר עלינו. יש לו עוד שימוש שמאוד מאוד טוב ומאוד מאוד גדול, ואני מאמין בו. אתה יודע מה, הוא לא חוסך כזה הרבה כסף, אבל הרעיון שלו מאוד מאוד מתוק ויפה, כאילו. הדבר מעבר לזה שזה פלייר, זה איזשהו משהו, זה איזשהו קופון שחוסך לסטודנטים כסף, וסטודנטים אוכלים בחוץ, אז זה גם כן יחסוך לסטודנטים כסף, גם יחזור לפיצריה, אמרנו לו מהפיצר שישמור על הניירות האלה, שמחזר אותו או משהו, וגם יחסוך כסף לסטודנטים וזה גם אקולוגי וירוק, וזה לא רק פלייר. ואחרי זה אני מדע דווקא את הרעיון. תודה רבה, בבקשה. תמר, במצע שלך את הבטחת שכדי לטפל בתנאי הדיור הבעייתיים תפעל האגודה בראשותך ברמה הארצית. דבר שאת מסבירה כי בעיקר פנייה למקבלי החלטות, למשל בכנסת. בינתיים שכר הדירה כאן באזור הולך וגואה, בעיקר בקיבוצים. לאור הדברים האלה אני אשאל אותך, מה מביא אותך לחלום על האפשרות להשפיע פוליטית דרך הכנסת על מצב הפריפריה, בזמן שעל השולחן מונחות אפשרויות נגישות כמו פנייה לגורמים מקומיים, ראשי העירייה, הקיבוצים, בעלי הדירות? זו השאלה האחרונה עליך. אוקיי, אז רק נקודה קצרה על המצע, לקח לנו בערך 3 שבועות לעשות אותו, כי היה חשוב לנו לעשות אותו בשיתוף עם הנציגי חוגים, ושכל אחד יגיד את דעתו, ובאמת נעשה משהו שהוא מייצג, ושכל אחד יבוא עם האג'נדה שהוא רוצה ומאמין לקדם את הסטודנטים. לגבי ההתיישבות והדיור, זה לא משהו שאמרנו באוויר, זה משהו שאביעד התחיל אותו שנה שעברה, זה פרויקט שהוא קידם ומאוד מאוד התחברתי אליו ברעיון, שאנחנו גרים בפריפריה ויש לנו חיות למה
שקורה פה. הייתי השנה מלגאית במרכז צעירים, הייתי בוועדות בכנסת, הצגתי את הפריפריה, נפגשנו עם ראשי רשויות מקומיות, עם ראשי ערים, והתחלנו לקדם את זה. זה לא משהו שאולי יקרה, זה תהליך שהוא כבר עכשיו קורה. חשוב לי באמת להמשיך את התהליך הזה. תודה רבה. עכשיו השאלות ממני, עכשיו נעבור לשאלות מהקהל. הראשון להצביע. אתה יכול להגביר את הכל? כן. אני שמח שהתייחסתם שניכם לנושא הסביבתי וגם שניכם נגעתם בנושא של התחבורה הציבורית. א', אני אגיד פה לכל... תודה. לא צריך. א', אני רוצה להגיד לכל מי שיושב פה שאפשר לקדם דברים גם מחוץ לאגודה. זאת אומרת, לא מחוץ, גם בשיקוע וגם... אוקיי, מה אתה מתכוון לעשות? מה אתה מתכוון לעשות? זה לא הקטע. אם אנחנו רוצים לקדם דברים, ראינו את זה לאורך כל השנים, אפשר לקדם דברים, לעבור, חשוב לכם תחבורה ציבורית, חשוב לכם, לא יודע מה, איגודי עובדים הכל, תבואו, תבדקו איזה קבוצה מתעסקת בנושא הזה, ותקדמו את זה. יש עם מי לעבוד פה, יש הרבה קבוצות שונות. זה דבר אחד. דבר שני, ראינו בקיץ האחרון את הכוח של הסטודנטים, לא רק בתור סקטור שלבוא ולהגיד סטודנטים דואגים לסטודנטים, אלא גם ראינו את הכוח שלנו לשנות את החברה שאנחנו חיים בה. אני אשמח לדעת באיזה צורה אתם רואים את האגודה פועלת בנושא הזה, ועל איזה דברים, אם למשל נפתחת עכשיו קיץ של מחאה חברתית, הייתם רואים את זה נכון, באיזה שלב לצאת לרחובות, אם כן לקחת בזה חלק, אם לא לקחת בזה חלק, באיזה ציבור אנחנו כן, אם עכשיו למשל לכם בפרי גליל מפגינים, האם זה נכון שאנחנו נצטרף אליהם, האם זה לא נכון שנצטרף אליהם? נשמח לשמוע. טוב, כל הכבוד, היא שאלה מצוינת. אני חושבת, שמנו לנו את זה באג'נדה ואמרנו שהעבודה שלנו תהיה בית, גם בית לסטודנטים וגם דלת פתוחה. ואני מאוד מאוד מחזקת אותך, ואני חושבת שזה באמת צריך להיות מקום שכל אחד יכול לעשות עשייה ולאו דווקא באגודה. באמת יש פה ערך מוסף שנורא חשוב לנו להביא את זה איתנו יחד למצע, שאנחנו לא באנו לעשות תואר 3 שנים ולברוח מפה, חלקנו כן, זה גם בסדר, אבל יש פה איזושהי אג'נדה חברתית מאוד חזקה, שלא סתם מתים בפריפריה לפני הזמן, לא סתם אין פה השכלה גבוהה, לא סתם אין פה דיור, לא סתם אין פה תעסוקה, ואני חושבת שאנחנו סטודנטים, אנחנו גם שליחי ציבור, יש לנו כוח מאוד גדול בתור סטודנטים פה בצפון, ואנחנו צריכים להשתמש פה כדי להילחם על פני החברה שלנו. ולא בסיסמאות ובקלישאות, אלא בצורה הכי אמיתית. לבוא ולהילחם לא רק בתוך המכללה, גם נילחם, אבל גם לא כל כך נילחם, אני פחות אוהבת את המילה הזאת, לעשות בשביל המכללה וביחד, אבל גם יש את הקטע הסביבתי הקהילתי שאסור לנו להתנתק ממנו. לא אמרת כלום. מה להגיד? תשאל. למשל, איך את רואה את המעורבות של האגודה, של הסטודנטים, ודברים שקורים מסביבנו? אז אוקיי. זה רק סיסמאות. שאלתי את רוני, הוא היה רכז מעורבות חברתית, ושאלתי אותו באמת איך אפשר לקדם את הנושא הזה. ואמרנו שאחד הדברים הכי חשובים, יש פה המון ארגונים, המון עשייה, קוראים המון דברים טובים. בעצם אנחנו צריכים רכז פורום ארגונים, שיקח את כל החומר האנושי המעולה והמדהים הזה, וירכז אותו ביחד. שיש המון פעילויות, המון קהלים, המון פרויקטים, שאנחנו יכולים לחבר אותם ביחד, לאסוף את הקצוות ולפעול ביחד למען אותה מטרה. אני אישית דיברתם על פרי גליל, אנחנו היינו במאבק של פרי גליל, וגם הצגנו אותם בוועדת הכלכלה, ואמרנו כמה המצב פה רע, כי לסטודנטים יש להם מקום נוסף. אני חושבת שאנחנו צריכים לבוא לפה באמירה, שאנחנו לא רק באים ללמוד ולצאת למסיבות, זה חלק מהעניין נכון, אבל יש לנו עוד הרבה דברים לעשות. אני חושבת שהאגודה הטובה היא אגודה חברתית, שהיא תעודד בדיוק את הדברים האלה, ואם קצת תכיר את הפעילים שלנו, את המצב ואת מה שאנחנו אומרים, אנחנו בדיוק מגיעים מהמקום הזה, של העשייה, של הפעילות, של להסתכל גם על הקהילה, לא רק פה בפנים. ואני באמת מאמינה בזה. ראשית, אני רוצה לחזק את הדברים המאוד יפים שתמר אמרה, לגבי כל הנושא שהתחיל את החלק הראשון שדיברה עליו, שאנחנו מתדעים עם זה, ואנחנו גם כן
מתכוונים לפעול באופן דומה. במצע שלנו וברעיונות שלנו, צוין שאנחנו הולכים למנות רכז, שכל מה שתהיה העבודה שלו וכל מה שיעניין אותו זה סביבה. שבעצם זה בראש מעייניו, כל הנושא של סביבה, וכמובן של פי הגליל, דברים חברתיים כאלה ואחרים, זה איזשהו משהו שאנחנו נלך ונסתער על זה, ויש שם הכי משוגעים הסטודנטים שצריכה. אבל קודם אמרנו שסטודנטים, מעניין אותם מאוד סטודנטים. ופה איפה נכנסתי? תשמע, תסתכל בפלייר שלנו. בוודאי, תסתכל בפלייר שלנו, וכתוב כאן מפורשות, אנחנו מבטיחים שהולך להיות, אנחנו הולכים למנות רכז סביבה. אני שואל בנקודה, זאת אומרת, אמר אומרת לימודי עובדים, זה קדוש לי. אני שואל אותך, מה אתה רואה פה בסביבה, חוץ מלרוב להסתכל רק על פה סטודנטים, מסיבות, כל מיני שטויות, דברים לסטודנטים? בתור אזרחים, מה אתם רוצים להבין? יש משהו כזה, עכשיו אין משהו כזה. אני ממנה בן אדם, שזה בעצם תהיה עבודה שלנו. שכל מה שהוא הולך לעשות וכל מה שהוא הולך להתעסק, אנחנו לא יכולים לעשות הכל. אני הולך למנות בן אדם שמהבוקר עד הערב, מה שמעניין אותו, חוץ מהלימודים, מה שהולך לעניין אותו, זה פשוט דברים האלה, ויש לנו איזה מוטיב, יש לנו איזה רעיון, כמובן חברתי, רווחתי, שאכפת לנו, ולכל עניין אנחנו נרתם ונעשה, טוב, אני רוצה שנעבור שאלה בנושא אחר אבל. אני מרגישה שכל אחד מגיע ואומר אני אעשה ככה, אבל יש דברים שכבר נעשו, ואיך אנחנו שומרים עליהם. מבחינתי, כאילו, המאבק לתחבורה ציבורית לא הסתיים, כל עוד אין פה תחבורה ציבורית נגישה אחרי צהריים, קריית שמונה, כל מה שסטודנטים צריכים. למה לא? אני רוצה לשאול, כל אחד מכן, תגידי משהו אחד שהוא ממשיך, כאילו, אי אפשר להגיד רק בכל הערה, משהו שהוא ממשיך ולוקח הלאה ואיך הוא משפר את זה, בעיקר בתחבורה הציבורית. התחבורה הציבורית זה משהו כמובן שאנחנו כל הזמן נפעל וכל הזמן נעשה, לשמר. אוקיי, אז הנה, הרעיון הכי דומיננטי שלנו זה להכניס... של חנייה שלא עולים כסף, זה לא פתרון. את שואלת או עונה? אני שואלת... אוקיי, אז אני אענה. מה שאני אומר זה ככה, הרעיון של מה שעשית זה באמת משהו קדוש, ובאמת לנשק לך את הידיים על כל העשייה הזאת, ושאתם עשיתם, וזה דבר הכי מדהים שיכול להיות. בעינינו זה באמת קודש קודשים. אנחנו, כאגודה לשנה הבאה, הולכים פשוט לנסות להרחיב, להתאמץ ולעשות, להרחיב את זה, גם ללילה. זה ברמה של הקווים של האוטובוסים של בלילות, שאנשים רוצים לבלות, שזה גם כן איזשהו משהו אקולוגי, חסכוני, ופשוט מרחיב את מה שאתם התחלתם, וכמובן שלשמר אותו. וגם כן הרכבים שייסעו משותף, שיגיעו למכללה, רכבים מגיעים לרכבים למכללה שהם יגיעו בצורה מלאה, ולא יגיעו לפה רכבים בן אדם אחד. תיזהר במקומות, זה תפקוד. אחלה. רגע, אמר צריכה לענות. הסמתה על השאלה. יכולים להתייחס לפני זה גם לשאלה הראשונה? תחבורה ציבורית, רוני. דבר ראשון, המהלך הזה זה מהלך מבורך. אני יודעת שעד שתהיה פה תחבורה ציבורית אמיתית, זה מאבק של שנים שנצטרך להזיע פה דם ודמעות, וזה לא קשור לאגודה או לסטודנטים או למגמה ירוקה או לרצון שלנו, זה איזושהי אג'נדה ארצית. אני חושבת שכתבנו את המצע היה חשוב לי להבין כל דבר ודבר ואיך אפשר לשפר אותו. אני רוצה להגיד באופן כנה ואמיתי שאין לי תשובה לתחבורה הציבורית, אני יודעת שזה פתרון, שזה תהליך מאוד מאוד חשוב שהתחיל פה בשנה האחרונה ובשלוש שנים האחרונות. אני חושבת שצריך למצוא פתרון שהוא באמת יותר הולם, איזה שהם קווים יותר קטנים, תדירות יותר גבוהה. אני חושבת שלמקום הזה, בגלל זה יש איתנו את היחד, את האנשים שמרכיבים את מי שאנחנו.
ויש איתנו אנשים מדהימים שהתעסקו בזה וימשיכו להתעסק בזה, וביחד נחשוב איך לפתח את זה, כי זה ברור שזה אחד, בפרויקט התיישבות שאנחנו עושים, של דיור ותעסוקה, זה אחד הנקודות הכי כואבות, שעדיין מאוד מאוד קשה לקדם, ואנחנו נקדם ונעשה פתרונות והבטחות, אני לא יודעת להגיד. שאלה שנייה שלי שלא אותך. אני מזמינה אתכם ב-22, עשינו לפני כמה חודשים סמינר בנושא זכויות עובדים, שבדיוק מדבר על הנושא שהעלית. יש לנו בסוף השבוע, מיום שישי עד יום שבת, סמינר בשיתוף הסתדרות העובדים, בדיוק לדבר על כל הנושא הזה. איך ניתן לאגד אותנו בתור סטודנטים, איך אפשר להילחם בזכויות שלנו במקומות העבודה, איך נדאג שהמעסיק לא ינצל אותנו. התחבורה הציבורית, דיברו על התחבורה הציבורית ועל שאטלים בלילה. אוניברסיטת ירושלים עם תקציב של 7 מיליון שקלים בשנה לא הצליחה לעמוד בניסיון הזה. זה משהו שהוא קצת מעבר ליכולתנו. הזכויות עובדים לאגד את הסטודנטים פה באגודה, לקבל ליווי מקצועי ונכון מההסתדרות או מכל גורם אחר שאיתנו באוריינטציה לכך, זה משהו שהוא כבר מתחיל וקורה, ואני מזמינה כל אחד ואחד מכם לקחת חלק, להשתתף בזה, ויחד איתנו להחליט איך ייראה פה התעסוקה בשנים הקרובות. שאלות ספציפיות למועמדים יש? כן. סגי, איפה אדם? איפה אדם? זה כשאלה. סימה, שאלת מכולכם. יאללה, תענו, עכשיו נראה לי שאני אחסד בו נראה לי איזה 90% מהעולם, עם התשובה שלנו. אדם רצה להגיע לפה. הוא היה פה, לא, הוא רצה לשבת פה, והבחור פה שיושב לצידנו לא הרשה. מכיוון שבהתחלה היו לאדם עיסוקים מאוד מאוד קריטיים, שהוא לא אמר שהוא לא יבוא, הוא אמר שהוא כאילו מתלבט אם הוא יוכל להגיע או לא יוכל להגיע, והוא רצה לבוא בשאיפה להגיע כל הזמן. אדם עשה מאמצים מאוד מאוד רציניים בשביל להגיע, והוא הגיע לפה. לא נתנו לאדם לשבת פה ולדבר, ואנחנו, סליחה, תנו לי כי אתה עלית. תרבות דיבור, אני אשמח לענות רגע על השאלה, ואז תשאל, בסדר? אני מתכוון לשאול. מה שאני אומר זה שאדם הגיע לפה, הוא רצה לשבת על הבמה, להגיד את הדברים שלו, לדבר אלטרנטיבה ולענות לכולכם על כל השאלות. לא אפשרו לו. זה הכל. אני נאלצתי לעלות לפה. אני מספק את התשובות של אדם, חושב בצורה מאוד הולמת. עוד שאלות אני אשמח לשמוע. שיסביר למה לא ישמעו. למה לא יתאפשר? תפנו את השאלה הזאת למי שלא יישאר, אני הסברתי. קודם אדם... אדם... העניין הזה, אני לא אגיב על העניין הזה, אני רק אומר שיש גם גרסה אחרת לדברים, אבל... אדם הגיע לפה, רצה לעלות. אמרת לו שאי אפשר כי הרעיון בנוי. כי התאמת כבר את הרעיון. אני לא יכול להגיב. אוקיי. אדם הגיע לפה... תגידי לא לענות על שאלה. אדם הגיע לפה כי הוא רצה לעלות. הוא לא סתם הגיע לפה, תאמין לו. למה לא? צריך לענות על זה. אתה עם הלבן? הוא זה ש... השאלה שלי מפלגת תמר, פעמיים, נתה שהתייחס ליחסים הבין אישיים שלנו, לגיוס עובדים, שאת לא מבטיחה ג'ובים למקורבים או דברים כאלו. אז לא נתחיל באלטרנטיבה, הבטיחו ג'ובים לאנשים, ככה זה סיכה. כן, כן. יותר בכל. לא מבטיחה. אם מישהו רוצה לקבל ג'וב, זה צריך לעבור הצבעה של ועדת הביקורת. בוא נחזור לשאלות. לא קראו מספיק טוב את התקנון, ואני מתקן כרגע, פשוט. יש שאלה בסוף? אין שאלה. כן, כן. אתה רוצה לשאול שאלה? הוועד יהיה מורכב גם מאנשים של האלטרנטיבה וגם מאנשים של יחד. והוועד יתבע את האנשים. אז איך אתה מבטיח אנשים תפקידים?
כן, תודה. יש לי שאלה. יותר מדי שאלה. לא, אתה צריך לענות על מה שלך עכשיו. שקט, שנייה, הכל יהיה מסודר, מתורבת ונעים. שנייה. כן. הוא שאל שאלה מאחורה? דינה, אתה חולצה אדומה. את שהצבעת הרבה זמן? תודה. לא? דבר ראשון, אני רוצה להגיד שהצלחתם לשכנע אותי כמעט בצורה חד משמעית לא להצביע לשניכם. אני מעדיפה שאף אחד לא ייבחר. והאגודה יכולה, היא גם ככה לא משמעותית מבחינתי היום. אני חושבת שאתם מציבו לשאלה. לא, אל תקראו את הפיים, אבל כפיים האלה. תגידי בעצמך. אני לא אתמודד בעצמי. די. לא רלוונטי. הלאה. אני חושבת שהתייחסתם להרבה דברים. לא מירב, סליחה, תמר, שתגיד לא מירב. אני חושבת שהתחלת ממש יפה, אמרת צריך לתת כוח לנציגי החוגים. חוץ מזה לא התייחסת באמת לדברים, עם כל הכבוד לקהילה והמעורבות בקהילה, שאני חושבת שגם סטודנטים בקריית שמונה עושים את זה. יש את האיילים, יש את שקט, תנו לה לעשות ההקדמה, ואחרי זה לשאול שאלה. שיבי. שניכם תסתכלו שנייה על האודיטוריום, שיכול להכין 150, 100 איש, יש בה 40 סטודנטים. לא דיברתי במילה על זה שלא צריך כל הזמן לחזק את הקהילה, חזקו את האגודה. האגודה, היום, אני שנה א', כאילו באתי לדפי ואמרו לי שכאילו שותף פה בחבר'ה כאילו חזקים, ובאמת יש מלא לקדם. האגודה עלובה, היום. באמת, מבחינת אני רוצה רגע להגיב. יש בחירות. אני רוצה להגיב רגע. תורה ותמר. אלי. אפשר לשמוע על תרבות דיבור בבקשה. תמר, תשובה שלך לשאלה. טוב. סיימת לשאול, בואו נשמע. עכשיו שאלה מאוד מאוד רצינית, עניין שחשוב לנו להגיע אליו. חבר'ה, תנו רגע שקט ותקשיב. איך קוראים לך? גילי. טוב, היי. אני מאוד מבינה מהמקום הכי אמיתי על מה את מדברת, כי השנה שהכנו כנסים ומעורבות ועשייה היה השתתפות דלה מאוד של סטודנטים, ואת נוגעת פה בנקודה מאוד מאוד רגישה וכואבת, גם לי באופן אישי, ובגלל זה כשהתבקשתי לדבר על שני נושאים, הדבר הראשון שבחרתי לדבר עליו על מעורבות סטודנטים. עכשיו, אנחנו מדברים באופן כללי על מעורבות גם באגודה, גם מחוצה לה, גם עם הקהילה. זה נורא קל לשבת בצד ולבקר. איפה את? בואי, תצטרפי לאגודה, תצטרפי לפרויקט, תצטרפי לעשייה, לא משנה. בואו נעשה, בואו נביא איתנו סטודנטים. יש פה דברים מדהימים שקורים, בואו נחבר הכל ביחד. אין שום בעיה. להיות בצד ולדבר זה מאוד קל. אני מזמינה אותך לעשות. רגע, אפשר להתייחס? רגע, תן לי להתייחס. מאוד רציתי להצטרף, פשוט הרדיפה אחרי הרכבת סטודנטים הייתה לי קשה מנסות, כי יש לי גם דברים אחרים לעשות, והרכבת... טוב, תודה. אוקיי, אני אתייחס לדברים המעניינים שהעלית, ברשותך. אז אני בתור סטודנט, רק שנייה, אני אתייחס רגע לדברים שאם יאפשרו לי החבר'ה מיחד, ברשותכם, כן? אני האמת היא מאוד מאוד מזדהה עם מה שאת אומרת. אני חושב שהמחירים בקפיטריה הם שערוריה, וזה שהאגודה הקיימת לא פעלה ולא עשה שם כלום. זה שאני משלם בפריפריה, בקריית שמונה, 15 או 20 שקל או 18 שקל סמית זה שערוריה. יש פה הרבה דברים שהם שערורייתים, ברמה הזאת היא שערורייתים כמו שזה נשמע. ולבוא ולהגיד, אני רגע אכנס לתמר שהיא לא קשורה לאגודה השנייה, לאגודה הקיימת, אין לה קשר אליהם, אז אני רוצה לציין, ואני לא מתבייש להגיד את זה בפני כל יחד ובפני כל מי שיושב כאן. רוב הכוח הפוליטי והנציגים שלה, וכל הכוח שלה, זה החבר'ה של האגודה הקיימת. חבר'ה האגודה הקיימת, אתם נהדרים, אתם מקסימים, היה לקוי ובשביל זה קמתי, היה לקוי ובשביל זה קמתי לעשות מעשה. כי לי כאב הלב שם, רק שנייה, לי פשוט כואב הלב שאני צריך לשלם 18 שקל על סנדוויץ'. ואתה יודע מה, אתה יכול לבוא לי עם 1000 טענות שכנגד ולהסביר לי למה זה לא צלח, אבל זה לא מעניין אותי.
העובדה שבשטח שילמתי 35 שקל ביום הסטודנט, והעובדה שאני משלם פעמיים ביום אני אוכל בקפיטריה ואני משלם על זה 18-20 שקל. לא לוקח צד בעבודה הזאת, מתנזר ממנה ומתנזר מכל הנצחים הפוליטיים שלה. אני בנקי, אני חדש, נקי, עם משהו אחר להציע. בנקי עם הבטחות שווא. נלך על עוד 4 שאלות, שאלה ספציפית לכל מועמד ושאלות משותפות. וגם אם אני לא אבחר, זה חשוב לי להיבחר, גם אם לא, לפחות אני יודע שבאתי וניסיתי. אתה רק סיור. ספציפית לתמר, יש? יש, לשניים, אפשר? ללוי, ללוי. קודם כל ספציפיות. ללוי. ספציפי מאוד. תמר. ושגיא, אני אשמח. שאלה ספציפית לתמר קודם, יש? אין. יש. יש לך קדימה. לירון, לפני שמדברים, רוצים שאלה, גילוי נאות גם, כאילו באיזה צד אתם נמצאים, שאנשים קצת לא ישאלו שאלות ולא יודעים באיזה צד אתם. שאלה ספציפית לתמר? גילוי נאות, אני לא בשום צד. אני לא מכיר את המועמדים. בוא נשאלה כי אני כבר נתתי לה את הרשות עכשיו. אחרי זה נשאל עוד שאלה. שמי נדיר, מידע חדש. אני רוצה לשאול אותך, תמר, מה את מקדמת לסטודנטים הערבים? מה האג'נדה שלך לסטודנטים הערבים? אוקיי, אני חושבת שזה לא רק סטודנטים הערבים, זה באופן כללי שוויון לכל הסטודנטים ולא משנה באשר הוא. השנה עשיתי גם מלגה של התאחדות הסטודנטים פעם בשבועיים עם ענדי, היקר שלנו, רכז סטודנטים ערבים, ואנחנו מקדמים פרויקט לגייס חונכים לסטודנטים שמתחילים ללמוד עבודה סוציאלית בשנה הראשונה. יש לנו פגישה לגייס חסויות לפרויקט, ואנחנו מקווים שהוא יקרה ממש בקרוב. ונפגשנו השנה עם הרבה גורמים ועם המרכז לשלום ודמוקרטיה, ואיציק שמולי, ואנשים כדי שבאמת יעזרו לנו לקדם את זה. תודה. שאלה לשגיא ספציפית? כן. תודה רבה. קודם כל, אני פעילה פה באגודה, אני שנה שנייה, אני עושה הרבה עבודה. אתה אמרת שאתה שנה א', ואדם רץ אחרי סמסטר אחד. אדם פה כבר 3 שנים, אתה פה שנה. תביא לי ככה איזה כמה דברים שעשית, כי עד הבחירות אני לא ראיתי אותך פה, ואני מסתובבת הרבה במכללה. בוא נצא משהו. בוא נצא רגע מאיזושהי נקודת הנחה. אדם, בזמנו כשהוא התמודד עם אלה שכיהנו פה שנתיים, העבודה שכיהנה פה שנתיים. לא, נגד אביעד, שבא בדיוק כמוהו בסוף שנה. אבל היה פה 2 קדימה, כאילו 2 את זה. עכשיו, ואתה יודע, אתה אדם מתחרה איתו, אז לדעתי, מכוח הנסיבות, נראה לי שזה לא יודע, אני במצב של אדם, לא יודע אם הייתי מרגיש בנוח, אחרי שהתמודדתי עם מישהו, ואני לא יודע איך... רגע, שנייה, להיות פעיל, רגע, אני רוצה רגע לחדד את זה. כדי להיות פעיל ולעשות למען הסטודנטים, אתה לא צריך לא כיסא ולא תפקיד מוגדר, אתה צריך רצון ושזה יהיה בלב שלך. אני מסכים איתך, אדם עשה המון דברים. אז איפה היית? איפה היית? איפה היית? שואלת אותך, עליך, לא על אדם. עליך. אתם יודעים זה מסבירים עליי שאלות, אני מרגיש פה... לא, תסיים לי. שואלת על אדם או עליו, תגידי לו שחשבת לא עליו. אדם מתעסק בעמותה של 60, זה 2 בערך, והוא כל הזמן עשה. עכשיו, בשביל לעשות באגודה, בשביל לעשות אצל הסטודנטים, אני חושב שצריך כוח בשביל לעשות דברים פה. והכוח, השרביט לא הייתה ביד שלו. הוא את מיטב יכולתו, שהיא לא כזאת כסטודנט רגיל, עם איזשהו, אם התחרית עם האגודה, קשה לך לבוא ולהזיז כי התחרית באגודה, ובואו לא נהיה אוטופים ונציין משהו שהוא לא הגיוני. כי אני חושב שבני אדם, שיש ביניהם איזושהי תחרות, אחר כך קשה לעבוד ביחד, וזה נראה לי טבעי, נראה לי מאוד טבעי ולגיטימי. אני התנדבתי עם נוער ולא הייתי בעבודה. שאלה שמיועדת לשניהם, עכשיו בוא ניתן הזדמנות לאנשים אחרים. יש שאלה שמיועדת לשניהם? סליחה, תנסו כל אחד, באמת, תנסו לשמור על זה, תנסו לשמור על הכבוד שלנו. התחלנו פה דיון, אנחנו עשינו את זה בשביל דמוקרטי וגם תרבות דיון, זה משהו שהוא חשוב. אם מישהו שואל שאלה, תכבדו את השאלה שהוא שואל, תכבדו את התשובה שהוא מקבל. שאלה שמיועדת לשניהם. אני חושבת שלעבודה באופן כללי באמת יש כוח להשפיע. ואני מאוד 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 שמחה שאני יושבת פה עכשיו, היה לי מאוד חשוב לשמוע אתכם. אני ידעתי שאני רוצה להיות חלק, אבל לא ידעתי כל כך למי ללכת, ואני לא כל כך מכירה או לא יודעת ולא
בתחום, רק בגלל שאני מכירה יותר אנשים שם, אבל אני באמת רוצה לדעת איפה באמת יהיה את הכוח באמת להשפיע. עכשיו, אני רוצה לתת איזשהו מצב שאני הייתי מגיעה, אתה בתור סגן יושב-ראש, ואת בתור יושב-ראש, אני מגיעה לכם ואומרת לכם דברים שמפריעים לי, שאני אגיד, לא מפריעים לי, רעיונות שיש לי כדי לשפר. אז הייתי פונה לכם לנושא טרמפים, ניתן דוגמה באוניברסיטת בירושלים, באוניברסיטה העברית, יש עניין שמי שאוסף טרמפים, כאילו אוסף טרמפיסטי, גלים גילוני בדרך שלך, אתה אוסף אותם ואז אתה מקבל מקום חניה, שמור. בגלל שאתה כאילו אוסף את הטרמפים, זה משהו שהעבודה עשתה, אם יש מקום למשהו כזה, זה יכול לעשות גם טרמפיסטים וגם לזה. דבר שני לגבי תחבורה ציבורית, לאו דווקא פה בתוך קריית שמונה, אלא מפה הביתה, לבתים שלנו. אני אתן דוגמה על עצמי, אני גרה בירושלים, אוטובוס, שתי שאלות אמרת. לא, אני רק אמרתי, כל הרעיונות שיש לי, אני רוצה לדעת מי יעזור לי לקדם את אז זה. בקצרה, אם אפשר. דבר אחרון, דיברנו מקודם על מקומות עבודה, שאין יש את ניצול של עובדים. אז לעשות עניין של, כמו אלון כזה של לפרסם מקומות, לפרסם כל מיני חברות, כל מיני מקומות עבודה, רק מי שיהיה לו תו חברתי, זה דבר שכבר קיים. יש לו תו חברתי שמעגל את כל הזכויות, זה משהו שלא... תודה. כבר ניסו לעשות את זה בצפון, זה לא עבד. כיוון שהעלית פה הרבה נקודות מעניינות ויפות מאוד, אני אשתדל ככה. דבר שאני אתייחס לעניין הראשון שהעלית עם הטרמפיסטים, מה שסיפרת שעושים באוניברסיטה, זה בדיוק הרעיון, כאילו, כנראה שמקור השעה הוא שם, אבל זה הרעיון שלנו, שאנחנו מתכוונים ליישם אותו ולרוץ עליו עד הסוף. עכשיו, הדבר הנוסף, שהכנסנו במצע שלנו, אני לא יכול לבוא ולהיכנס לכל הפרטים המעניינים והחשובים שהעלית. מה שכן, אני יכול להגיד לך שהאגודה שתהיה ברשות אלטרנטיבה, זאת תהיה אגודה שהיא לא תהיה איזשהו מנגנון כזה, שהוא מנותק קצת מהסטודנטים, וכל דבר כזה שאת מדברת עליו, מבחינת אלטרנטיבה, זה ברזל. זה יכול להירשם בפייסבוק, וזה ברזל מבחינתנו, אנחנו נקדש אותו, נקשיב לו, נממש אותו, נחשוב איך אנחנו, אם זה מעניין, ואם זה, נחשוב על כל דבר וכל עניין, ואנחנו נלך על זה, ונעשה עבודה כל הזמן, ועל כל דבר שיהיה מעניין, אנחנו נרוץ עליו. זה מה שאני יכול להבטיח לך, שהעבודה תהיה, אני לא יכול להבטיח שהכל יהיה, אני לא מבטיח כלום. אני אומר שתהיה עבודה ושתהיה עשייה, יומיומי, עם הרבה כוח, ויש הרבה כוח ויש הרבה מוטיבציה. שתדעו. תמר, התייחסות שלך. עדי, אנחנו נפגשנו בנציגות חוגים, ואני מאוד מאוד שמחה לראות אותך פה, ושאת מתמודדת שוב. אוי, מיכל, נכון, כי יש עדי סלו ומיכל סלו. אז אני חושבת שזה בדיוק המקום שלך להיכנס לאגודה ולתת את הקול שלך ואת הטון שלך ואת המקום שאת מגיעה ממנו. אני חושבת שזה המקום שאת נמצאת בו, זה מקום שהוא מעורר הערכה. זה בדיוק מה שאני מבחינתי דורשת מהנציגי חוגים, שאת כל הנקודות האלה איתם להגיע לנציגיות חוגים ולאגודה, או לעשות את זה בקטע חברתי אחר, ולקדם את זה. יש המון עבודה, צריך לעשות מיפוי, צריך לראות את הצרכים, צריך לעבוד מסודר, אי אפשר לזרוק דברים לאוויר באופן לא אחראי. אתה יודעת, כל הזמן, אני חושבת שיש פה איזושהי ירידה לא מוצלחת עליי שאני פוליטיקאית. את הדברים האלה שאומרים, מי שרץ לאגודת הסטודנטים, יש בזה מין הפוליטיקה. לבוא ולהתנער מזה זה גם לא אחראי. לקדם את כל הדברים האלה של פריפריה, של אג'נדה, של תחבורה ציבורית, צריך באמת לכוון, להגיע למקומות האלה. שאלה האחרונה שמיועדת לשניהם. אני רוצה רגע להתייחס למה שתמר אמרה, שזה האמונה שלנו והגישה שלנו. סטודנטים הם סטודנטים, הם ממש, אבל ממש לא מתיימרים ולא יהיו פוליטיקאים. אני באופן אישי לא מת על פוליטיקה, שונא פוליטיקה ולא פוליטיקה, אני סטודנט, פשוט... אמרת שתגיע עד הכנסת. תודה רבה. בבקשה. תודה לך. רוצה לשאול שאלה. העברת אותה? לא רוצה לשאול שאלה. שאלה שנייה פשוטה. שניכם טוענים לרצון לקרבה עם הסטודנטים וליצור קרבה וקישורים שאנחנו נוכל לפנות אליכם. אני רוצה לדעת, יש לכם דרך מתוכננת לעשות את זה שאפשר לפנות אליכם? כן, מייל, עמוד בפייסבוק, קווי טלפון, משרד פתוח. מה אתה אומר? למי זה מגיע כל זה? לכל הסטודנטים. מייל שיהיה של האגודה, שיהיה פתוח כל הזמן, שכל מי שירצה לדבר על משהו, ישלח מייל מסודר לאגודה, האגודה תתייחס אליו, תזמין אותו, המשרד של האגודה יהיה כל הזמן פתוח.
מענה טלפוני שוטף. עד עכשיו אני הייתי פה סטודנט, לא הרגשתי שיש לי למי לפנות ולא הרגשתי שיש אגודה. זה הכל. ומבטיח לך, בפה מלא, שאם אנחנו ונהיה אלטרנטיבה באגודה, אתה תרגיש שיש לך כתובת לפנות אליה ושיש לך עם מי לדבר, וגם יהיה פה 10,000 סטודנטים, ואני נספק, אני לא יודע כמה פקידות שצריך וכמה מיילים נפתח, אבל כולם ירגישו שיש מענה ושיש הקשבה ושיש עשייה. ושלא תרגישו שיש פה איזה משהו שהוא מנותק כזה, ושפעם המשרד פתוח והשעות ככה מוגבלות שם, ועולים לטלפון, יש במערבי, זה ממש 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 לא יהיה ככה. תמר. טוב, במידה ואני בחר, אתה גם כל הזמן לירון אומר ברשות תמר, יש פה באמת נבחרת גדולה של אנשים מדהימים, ותודה לכם שאנחנו ביחד. זה לא ניצחון שלי, יש פה איזושהי דרך שאנחנו רוצים להוביל. עכשיו, בעניין הזה אני באמת... אני מנסה להיות זה. אני מקווה שלא תשלחו לנו מיילים. אני מקווה, אני לא רוצה שאני אהיה החבר האלקטרוני שלכם, החבר הטלפוני. בואו תדברו. שנייה. בואו תדברו, תראו, הדלת תהיה פתוחה לכולם. שאלת איך נעשה את זה. אני חושבת שגם כתבנו במצע שלנו שאנחנו רוצים לרכז את כל הנציגי חוגים ושנעשה איתם פגישות עקביות בכל חודש. לא של כל הנציגי חוגים ביחד, כי זה לא מוכיח את עצמו וזה נורא ארוך ומסורבל, אלא שכל נציג חוג יוכל להיפגש עם הבעל התפקידים שהוא צריך לחוג שלו, עם מי שיעזור לו לקדם את העניינים שלו, ושפעם נעשה באמת משהו שכל הנציגי חוגים. טוב, תודה רבה. יש לנו זמן לשתי שאלות אחרונות לכל מועמד שאלה? אמרנו זמן, אוקיי, אז תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לשגיא ולתמר. כל הכבוד בכלל לרצון להתמודד ולעשות